ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני ידבר נעמדך דבר באוזני אדוני ואל יחר אפיך בעמדך כי חמוך כפרעה ודוד ויהודה שואל יהודה מדבר אומר לנו עכשיו סדרה של פסוקים אדוני שאל יש לנו וכולי ויקי עלינו ועתה ישבנה עבדך וכל זה הוא בא ליוסף אומר לו מילה אחת ידבר לעבדך דבר באוזני אדוני תן לי מילה אני רוצה להגיד לך משהו באוזן שלא ישמעו פה כולם דבר באוזני אדוני מילה רק אתה הולך להגיד לי כל עליית ראשון וקצת משני עד ולא יכול יוסף להתאפק ואז הוא אמר תוציאו כל ישמע זה המילה שלך תגיד לי אתה כבר התחמם לי פה האוזן אתה אומר לי באוזני אדוני די תלך אומר הרמב"ן תדע לך כל מה שיהודה רצה להגיד דבר אחד ועבדך ערב את הנער אדוני אני יכול להגיד לך עכשיו את כל חמישה חומשי תורה אבל תשמע משהו אחד שיכנס לך לאוזן עבדך ערב את הנער אני לא יכול לעזוב אותך ללכת ובנימין יישאר פה אני אין מצב כזה אני עבדך יושב פה אני יושב פה בנימין הולך ויגש אליו יהודה רש"י בפרשת וירא אומר ויגש שם כתוב שאברהם אבינו ניגש לבקש על אנשי סדום ויגש אברהם ויאמר אהב תספה צדיק עם רשע אומר רש"י מצאנו ויגש לשון תפילה לשון פיוס ולשון מריבה לשון מלחמה ויגש אליו אז טוב אומר החתם סופר מה כאן יהודה ניגש לשלושת הדברים ביחד ומכניס את הכל אפלה ופלה בפסוק ויגש אליו יהודה דבר ראשון לפיוס בוא אני רוצה לפייס אותך בוא אני רוצה לדבר קצת דברי היגיון דברים של טעם אדוני ויגש אליו יהודה ויאמר מי אדוני תגיד אני רוצה להגיד לך משהו אתה רוצה להעניש את בנימין או לתת לו פרס הרי ידוע עבד מלך מלך אתה אמרת כולם עלו לשלום אל אביכם הוא יהיה לי עבד ואתם עלו לשלום אל אביכם אתה הרי יודע אתה חשבת על זה עבד של מלך הוא שותה קוקה קולה שותה מהיין של המלך הוא אוכל את הבשר שהמלך אוכל בקיצור את כל הפינוקים שהמלך אוכל הוא אוכל הגמרא אומרת עבד מלך נידון כמו מלך אז אם עבד מלך כמו מלך אתה לא מעניש אותו אתה מפייס אותו אתה רוצה להעניש אותו שלח אותו שיתמקמק ברעב שם בארץ כנען שם הרעב כבד מאוד אין לו אוכל שיוכל מספוא ותבן ועבדך יושב תחת הנער אני יושב פה תן לי אני אהיה אתה מחפש עבדים תן לי אני אהיה פה עבד אתה רוצה לפנק אותו או שאתה רוצה להעניש אותו גנבים צריך להעניש לא לתת להם פרס זה פיוס כי חמוך כפרעה בנימין אם הוא יישאר פה הוא יהיה מלך כמוך כמו פרעה הוא יהיה מלך בגלל שהוא אוכל עבד מלך כמו מלך זה דבר אחד דבר שני אומר לו יהודה אני ניגש למלחמה רצה לעקוץ אותו בי אדוני בי העוון תלוי אני הרי נשבעתי שאבא שלי רצה לשלוח אותנו בלי בנימין אני אמרתי לו אבא אנוכי ערבנו מיידי תבקשנו אם לא אביא אותי אליך וחטאתי להביא כל הימים אני תליתי את עצמי עכשיו אני אמרתי שאני חייב להביא אותו אם אתה רוצה שאני עכשיו יעלה והנער איננו איתי אז אני אהיה כמוך וכמו פרעה כמו שאתה גוזר ואינו מקיים פרעה אומר ואינו מקיים מבטיח הבטחות אומר הבטחתי ולא הבטחתי לקיים אז ככה גם יגידו יהודה גם כן מבטיח ולא מבטיח ולא לא מקיים כי אני אחזור עכשיו בלי בנימין הבטחתי להביא בנימין ועכשיו אני בא בלי בנימין אז יגידו לי יהודה כמוך כפרעה כאילו יגידו לי יהודה שאני כמו פרעה אז הוא מתכוון עכשיו להילחם פה לעקוץ את יוסף אבל אתה כמו פרעה שאתה לא מקיים את מה שאתה אומר זה הפיוס זה המריבה זה המלחמה והדבר השלישי יהודה התכוון להתפלל יהודה ניגש להתפלל ניגש להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא ויאמר בי אדוני יהודה התכוון להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא למה? יהודה אמר העוון של המכירה תלוי בי הרי יהודה אמר מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו לכו ונמכרנו לישמעאלים וידינו אל תהי בו אז בוא נמכור אותו לישמעאלים אם יהודה היה אומר לא נמכור נחזיר אותו לאבא אז הם היו שומעים לו יהודה היה שם אמן דאמר היו שומעים לו יהודה מלך אבל יהודה לא אמר כך יהודה אמר לכו ונמכרנו אז יהודה הבין בי אדוני העוון עכשיו תלוי בי אז הוא בא להתפלל לקדוש ברוך הוא ואומר בי אדוני
זה גדלות של יהודה, דרך אגב רואים את הגדלות והעוצמה של יהודה. יהודה הודה ולא בוש, והמדרש אומר שהיהודים נקראו, למה נקראים יהודים? למה לא נקראים ראובנים? למה לא נקראים שמעונים? ולא לוויים ולא זבולונים? נקראים יהודים, כי הכוח של יהודה היה במה שהודה ולא בוש, גם במעשה תמר, וגם פה אמר בי אדוני בי העוון תלוי, הודה ולא בוש, זה החוכמה, הודה ולא להודות, להודות על הטעות, להגיד טעיתי, אני מודה, ולא בוש. היה אבריה לוין, שמע פעם איזה מקרה שהאדם לא מכבד מספיק את אשתו, אז הוא הבין שצריך ללכת לדבר, הלך לבית הכנסת, אחרי התפילה ביקש מהציבור שישארו כמה דקות, אני רוצה לדבר. דיבר, ודיבר, הרחיב בנושא, כמה אדם צריך להיזהר בכבוד אשתו. כשהוא סיים, בא אליו רבי ישראל זלמן מלצר. רבי ישראל זלמן מלצר היה מגדולי הדור, היה ראש ישיבת עץ חיים. אז הוא בא לרב אריה לוין, אומר, איך ידעת? קלעת כל מילה בדיוק מה שאני צריך. איך ידעת שאני צריך להתחזק בדבר הזה? אומר לו רבי אריה לוין, אני בכלל לא באתי בשבילך. אומר לו, אבל אני מרגיש כל מילה דיברת אליי. אומר לו, אבל אני בכלל לא באתי אליך, אני באתי בשביל מישהו אחר. לא הרב, אבל אתה דיברת אליי, אני מרגיש כל... זה, ואותו אדם, זה איפה המוח שלו בעננים? זה... הוא לא מבין, מי שצריך לשמוע הוא לא שומע. פעם, שלום שבדרום, אז הוא סיפר בבית הכנסת, דיבר, הוא היה דרשן בחסד עליון, מגיד מהמגידים הקודמים של הדור הקודם, אז הוא אמר, שכשאדם טועה, יש לאדם טעות, אז הוא לא יגיד לשני, טוב, אתה צודק. יגיד, אני טעיתי. יגיד, טעיתי פעם, מה יש, מה קרה? לא תחכה לעיד טיפול נמרץ בחוט, ואני מבטיח לך. תגיד, טעיתי. אבל בן אדם אומר לו, טוב, אתה צודק. אז הוא סיפר שכשהוא היה בישיבה, ככה, שלום שבדרון מספר שכשהוא היה בישיבה, אז המשגיח פעם העיר לאחד הבחורים. אז הבחור אמר לרב, טוב, הרב צודק. אז המשגיח אמר לו, לא, אל תגיד הרב צודק, תגיד, אני טעיתי. תלמד את עצמך שאתה טעית. אז שלום שבדרון דרש את הדרשה. כשהוא סיים לדרוש, אז ניגש אליו מי שאומר לו, הרב, עכשיו אני מבין, אשתי טעתה. עכשיו אני מבין מה ש... אמר, אתה רואה משהו? יש אדם, אתה מכניס לו את המוסר באוזניים שלו, הוא עדיין לא מבין. אשתו טעתה, בטח. הוא צדיק, חסיד, מה? זה אם הוא היה בזמן נוח, המבול לא היה יורד לעולם. זה הטעות. וליהודה הודה ולא בוש. יהודה אמר, בי אדוני, בי אדוני. אתם יודעים שרבנו עובדיה מברטנורה, פלא פלאות, רבנו עובדיה מברטנורה כתב בכתב לאבא שלו, אומר לו, תשמעו, משהו שהיה לפני כמעט 600 שנה. רבנו עובדיה מברטנורה אומר, לפני 600, הייתי בירושלים, אומר לו, בערבי, קם בחמתו ממשתה היין ושחט את אמא שלו כמו ששחטים כבשה. שחט אותה, פירק אותה לגורמים. אחרי שהוא קצת התפקח וקלט מה עושה, מה קרה, אז הוא בא לפני השופט. מעשה שהיה, ככה רבנו עובדיה אומר. בא לפני השופט, אז השופט שואל אותו, תגיד לי, מה עשית? אז הוא אומר לו, אני הייתי שיכור, אני שתיתי יין. השופט הוציא פקודה לקנוס את היהודים, למה הם עושים יין? היהודים אשמים. אתם רואים מה קרה? הוא השתכר, בגללכם כמובן, והוא שחט את אמא שלו. אז הוא יצא לחופשי. והיהודים אשמים צריכים לתת קנס. זה מי שלא יודע להגיד שהוא טעה. נגיד, בסדר, העולם כמנהגו נוהג, טעית, ואדרבה. מה יש? הודה ולא בוש, זה יהודה וזה הגדלות של יהודה. אז אומר החתם סופר, יהודה התכוון פה להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, ניפלה נא ביד השם כי רבים רחמיו. ידוע שכשאדם יש לו איזה גזרה, מה עדיף ליפול? ביד בן אדם או ליפול ביד השם? עדיף ליפול ביד השם ולא ביד אדם. אדם הוא בעל בחירה, קשה מאוד להינצל ממנו, אבל ביד השם כי רבים רחמיו. ככה כתוב בסוף ספר שמואל. כשדוד המלך ספר את עם ישראל, אז הוא עשה לא טוב, הוא ספר את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא שלח ביד גד החוזה, גד הנביא. אמר לו, תגיד לדוד המלך, שיבחר לעצמו איזה עונש הוא מקבל. או חרם, יבואו אויבים על עם ישראל, השם ישמור, והם יפלו בידם. או דבר, או רעב. שיבחר לעצמו, אחד משלושת הדברים האלו. אז כן, דוד המלך שומע, או חרם, או דבר, שלושה ימים, או רעב. אמר,
הכי טוב לבחור דגל. למה? חרב זה ביד בני אדם. רעב, כל אלה העשירים סוגרים את עוצרים את הפירות, סוגרים את התבואות, את המחסנים של התבואה, זה ביד בני אדם. תביא דבר, זה ביד הקדוש ברוך הוא. אפשר לשנות את הגזרה. ניפלנה ביד אדוני כרבים רחמיו. ואמר לנביא, אני בוחר שיבוא עליהם דבר. בא דבר עליהם. שלושה ימים דבר, ככה נגזרה הגזרה. ביום הראשון שבא דבר, עמד דוד לפני הקדוש ברוך הוא והתפלל. אמר ריבונו של העולם, אני חטאתי שספרתי את עם ישראל, אז בי העוון. אבל אלה המסכנים, מה הם עשו? ואז הקדוש ברוך הוא אמר למלאך המשחית, הרף, תעזוב אותם. רואים שכשנופלים ביד הקדוש ברוך הוא, כי רבים רחמה, אפשר לשנות הכל. כאן יהודה אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, בי אדוני, בי העוון, אני מודה, חטאתי, עוויתי, פשעתי, בי אדוני. ידבר לעבדך דבר, אבל אני מבקש, אל יכעס רפך בעבדך, אל תכעס עליי ותפיל אותי ביד איזה אדם רשע. אתה רוצה להפיל אותי? תפיל אותי ביד מלך, כי חמוך כפרעה, לב מלך, לב מלכים ורוזנים ביד השם. אז כמוך כפרעה, מה שאתה חושב פרעה יחשוב, כי פרעה הלב שלו הוא לא ביד של עצמו, הוא בידך. אז זה דוד, זה יהודה ביקש. ביקש פיוס, מלחמה ותפילה. זה שלושת הדברים. אדם צריך להתפלל, אדם צריך להאמין בכוח התפילה, ואז בכוח התפילה אדם בעזרת השם יבשע. קראתי דבר מעניין מאוד. היה איזה חייל אחד, עמד בצומת פולג, ליד נתניה. עמד שם בשעת לילה. עומד עם הנשק שלו, מולו באו חמישה ערבים עם סכינים, קפצו עליו, הוא היה ממש מוכשר במרכאות ביריה, אבל הוא לא הייתה לו ברירה, דרך את הנשק ולמרבה המזל, מה שנקרא, השם הציל אותו, ארבעה מהם הוא חיסל במקום. החמישי נשאר, אבל הוא הרגיש, אחרי שהוא חיסל אותם, הם נפלו שם הפגרים מתים, הוא הרגיש כזה פחד, שיתק אותו. הוא תפס את הרגליים וברח. לא איזה עזרה, לא כלום. הערבי החמישי אסף את הסכינים וברח. באו לשם הכוחות ביטחון. רואים ארבעה פגרים מתים. אין סכינים, אז המסקנה מיד זה טבח. באותו לילה תפסו את החייל הזה. מיד מצור, תפסו אותו. לא עינו לו כל השכנועים ולא עינו כלום. הוא אומר להם, אני הייתי מותקף. אומרים לו, זה לא הגיוני שאתה תצליח להרוג ארבעה במכה, וגם, איפה הסכינים? אתה מספר סיפורים יפים. מי רצה להרוג אותך בכלל? איפה? אנחנו לא רואים פה כלום. אנחנו רואים רק ארבעה פגרים מתים. ארבעה מעשרי עולם נגזרו עליו. הבן אדם ישב בבית כלא, שבור, מדוכדך עד עמקי נשמתו. ביום מן הימים, הוא פגש את רב בית הכלא. אז הוא אומר לרב בית הכלא, אומר לו, אני לא מבין. אלוקים הציל אותי ממוות בשביל להושיב אותי בבית כלא? בשביל מה הוא הציל אותי בכלל? אז אומר לו הרב, ומי אמר לך שאלוקים הציל אותך? אומר לו, לא, זה אני יודע שהוא הציל אותי. אומר לו, מי אמר לך? אומר לו, כי אני ביקשתי ממנו. אומר לו, ומי אמר לך שהוא שמע אותך? אז הוא אמר לו, סבא שלי אמר לי פעם, תדע לך, כשקוראים לאלוקים באמת, הוא עונה. אין ספק, הוא עונה. אומר לו, ולפני, כשראיתי את החמישה המחבלים האלו, אז אני פללתי מעמקי ליבי, אלוקים תציל אותי! הוא אומר לו, ואני לא מוצלח בכלל ביריעה. בקליעה למטרה, אפילו בדמויות עומדות אני לא קולע. וקלעתי, הרגתי אותם. סימן, זה רק ידע השגחה, זה רק ידע שם. אז בשביל מה הוא עשה לי ככה? הוא אומר, באתי לרב שטיינמן. רבה עולם, רב שטיינמן, שיהיה בריא. ואמרתי לו, הרב ככה וככה. מה לענות לו? מה אני אגיד לו? אז הוא אמר לו, תגיד לו שיתפלל, הוא יתפלל שהשם יוציא אותו מבית סוהר. אז הוא צחק, אומר לו הרב, נו באמת, להציל אותו ממוות, הוא הציל אותו. אבל עכשיו כבר ארבעה מעשרי העולם נגזרו עליו, איזה מאה שנה. אז הרב שטיינמן צחק, אמר לו, מה, מי שיכול להציל ממוות לא יכול להוציא אותו מבית כלא? תגיד לו שיתפלל באמת. הוא בא אליו לבית כלא ואמר לו, תראה, אני נשאלתי את השאלת הרב שטיינמן, הרב שטיינמן אמר שתתפלל באמת. אחרי חודשיים הוא הולך ברחוב, הרב הזה, פתאום ניגש אליו חייל, מחבק אותו. מסתכל עליו, אומר לו, מה קרה? תגיד לי, אתה ברחת מבית סוהר? הוא אומר לו, לא, אני התפללתי. וכשאחרי שהתפללתי, אז השב"כ תפס את הערבי החמישי, והוא הודה במה שעשו, תפסו אותו, תפסו את הסכינים, באו ושחררו אותי. בסך הכל ארבעה חודשים הייתי בבית כלא. במקום ארבעה מעשרי עולם.
תתפלל לקדוש ברוך הוא. מי שמתפלל לקדוש ברוך הוא, תתפלל באמת, ואז הקדוש ברוך הוא יענה. הקדוש ברוך יקבל את התפילות שלנו ברצון. יחד עניין הקשה עומד. עוצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. נכנת למעלה עם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יקדים תורה ויאדיר. תודה רבה.